זיין אותך? מה היה? לא היה כלום, כל המוקד היה שם. בשעה 7 בערב לא היה שם אף אחד. אני יודע את זה, דיברתי עם דקלה. מה עשית שם מ7 בערב? יש לך הסבר הגיוני לזה שהיית שם מ7 בערב? כן. רועי רצה שאני אעזור לו לארגן שם דברים, אז הגעתי שעה לפני. יאללה, את זונה. אין מה לעשות, את שרמוטה. לא מתאים לך להיות בזוגיות. טוב, הבנתי. הוא גמר לך בפנים? ניר, הוא גמר לך בפנים? תן לי לצאת. הוא גמר לך בפנים? אני שאלתי אותך שאלה. היה לך כיף איתו? היה לך כיף איתו? תעני לי. ליאור, די. תעני לי. די. תעני לי אם הוא גמר לך בפנים. די. עשה לך טוב? די. באמת? די.